אני מתכבדת להזמין את ראש ממשלת ישראל ושר ביטחון, מר בנימין נתניהו, לברך. חג מולד שמח לכולכם. אנחנו גאים בכם. העם כולו גאה בכם. אתם שייכים לצבא המוסרי ביותר שיש עלי אדמות. כך בפירוש. עכשיו, לא כולם שותפים לדעה הזאת. נחשפתי עכשיו לתרלול היומי של הרודן האנטישמי ארדואן. יש לו אובססיה עם ישראל, כי הוא יודע מה זה צבא מוסרי באמת. הוא יודע מה זה דמוקרטיה אמיתית, לעומת צבא שטובח בילדים ונשים בכפרים הקורדים, במדינה שלצערי הופכת לרודנית מיום ליום. יש לו אובססיה עם ישראל, אבל יש שיפור. פעם ארדואן היה תוקף אותי כל שעתיים, וזה עכשיו כל שש שעות. ואני חושב שזה שיפור של מאות אחוזים. אבל אנחנו יודעים איפה אנחנו חיים. אנחנו חיים במזרח התיכון, ויש אמיתות בסיסיות, גם על השותפות בינינו, על מקורותינו, על התרבות שאנחנו מגינים עליה, תרבות של חופש לבני כל הדתות, ליהודים ולנוצרים ולמוסלמים וליזידים, לכולם, לבהאים. אנחנו שומרים על החופש הזה כי זה חלק מההגדרה שלנו, והיא מתנגשת בצורה חזיתית מול הקנאות האסלאמית ששוטפת את האזור הזה ומנסה בעצם לחבוט את הלהבה הכבירה שיש כאן ושבעצם בוערת במקום הזה כבר אלפי שנים. אני ציטטתי לא מזמן היסטוריון שאני מעריץ אותו בשם וויל דורנט, היסטוריון אמריקני, ובסוף ימיו הוא כתב ספר דק של 100 עמודים שנקרא לקחי ההיסטוריה, והוא אמר שההיסטוריה היא אכזרית מאוד. אכזרית מאוד. היא לא מבדילה בין ג'ינגס חאן לישו הנוצרי. הוא כמובן היה חסיד גדול של ישו הנוצרי. הוא אמר, היא לא מבדילה. משום שבסוף, במשחק העמים, החזק שורד. הוא אומר, והחזק הוא בדרך כלל הגדול. הוא מציין בעמוד 19 את ישראל הצעירה, זה היה לפני הרבה מאוד שנים, כיוצאת מן הכלל מכללים מסוימים. בגלל עוצמת החזון של המנהיגים ושל העם. החזון שלנו היה לחדש את הקיום הלאומי שלנו כאן, ולחדש את המורשת שלנו כאן, והמורשת הזאת קשורה במורשת הנוצרית, הרי הנצרות צמחה מתוך היהדות, פה בארץ הזאת. גוש חלב, שלום לך. מה זה הגליל? מה זה נצרת? מה זה בית לחם? מה זה ירושלים? הנצרות צמחה מכאן. ההיכרות הראשונה שלי עם הנצרות האמיתית הייתה בגיל מאוד צעיר, משום שהמורה של אבי, פרופסור נתניהו, היה פרופסור קלאוזנר. פרופסור קלאוזנר היה מגדולי ההיסטוריונים, אולי ההיסטוריון הגדול ביותר שקם לנו כאן, בארץ ישראל, והוא פרסם בשנות ה-20 שני ספרים שזכו לתהילה עולמית, ועדיין תמצאו אותם בכל ביבליוגרפיה של הספרות על הנצרות. הספר הראשון היה ישו הנוצרי, הספר השני היה מישו עד פאולוס. קראתי את שניהם יותר מאוחר, לא בגיל 3 כשהכרתי את קלאוזנר, אבל יותר מאוחר. וכך גיליתי דבר מעניין. הספר זכה לשבחים ותעודה כבירה, כבירה, בעולם, בעולם המדעי, בעולם של החוקרים, ובכלל. אבל הייתה גם ביקורת. על מה הייתה הביקורת? קלאוזנר הראה את השורשים היהודיים של ישו ושל התפתחות הנצרות, ועל זה הוא ספג ביקורת גם מיהודים וגם מנוצרים. זה היה לפני 100 שנה. דברים השתנו, וכבר אז הייתה שותפות מעשית, לא רק במורשת, אלא גם במאה ה-19, משום שאי אפשר לעלות על הדעת, אי אפשר להבין את עליית הציונות בסוף המאה ה-19, בלי להבין שבמהלך כל המאה ה-19 היא הוקדמה ובעצם התגבשה על ידי הציונות הנוצרית, שבאה בעיקר מאנגליה ולא רק משם. והחיבור הזה היה מאוד טבעי, מן הטעם של הערכים המשותפים, מן הטעם של המורשת המשותפת, מן הטעם של החברה העתידית, החופשית,
הפלורליסטית, המכבדת, שהיא ביסוד הערכים שלנו. ולכן השותפות הזאת היום היא טבעית והיא אמיתית והיא עמוקה. והיא קיימת בשירות שלכם בצבא ההגנה לישראל, שמגן על מדינת ישראל, אבל מגן על כל המרחב הזה. כל המרחב הזה. ואני לא צריך לפרט מה היה קורה במזרח התיכון אלמלא הייתה קיימת מדינת ישראל. מה היה קורה למדינות שונות ולעמים שונים סביבנו. הם היו נשטפים באש הקנאות האסלאמית, נשטפים. כל המזרח התיכון היה נשטף, וגם העולם היה נשטף. כי ישראל הרי מגינה גם על העולם מפני פיגועי טרור, עשרות רבות של פיגועים. הדבר הזה מתחיל פה. הוא מתחיל בצבא הגנה לישראל. הוא מתחיל בשירותי הביטחון. הוא מתחיל במשטרה. הוא מתחיל בכל אותם דברים שאתם משרתים בהם. לא רק כשווים בין שווים, כמצוינים בין מצוינים. אני רוצה להביע הערכה על השירות הזה שלכם, על מה שאתם עושים, ואני רוצה לומר דבר נוסף. אנחנו, אני יודע שלפעמים יש לחצים עליכם. באותה מידה שאנחנו עודפים לחצים של קנאות מחוץ לגבולותינו, אני מחויב להדוף לחצים של קנאות בתוך גבולותינו. וכשלוחצים עליכם או מאיימים עליכם, זה דבר שלא מקובל, לא מקובל אצלי לחלוטין. ואנחנו כבר התחלנו לפעול בעניין הזה ועוד נפעל רבות, משום שאתם עושים דבר נשגב במדינה שלנו, ואתם מייצגים ערכים בשבילי שהם התמצית של מדינת ישראל, מה שאנחנו מייצגים. ואני רוצה קודם כל לעודד אתכם לשרת בצה"ל, לשרת בכל תחום, כמובן, באקדמיה, בעסקים, בכלכלה, במדע, בכל תחום, אבל במיוחד לשרת בצבא ההגנה לישראל. אני רוצה לקרוא לצעירים ששומעים אותי כאן, תתגייסו לצבא ההגנה לישראל. ואני רוצה להגיד לכם שאנחנו נעשה הכל, אבל הכל, כדי לאפשר לכם את מרחב החיים, החופש, הרווחה והאמונה שמגיע לכם כאזרחי מדינת ישראל. אנחנו אפילו שוחחנו על כך היום בממשלה, בלי קשר לאירוע הזה. אני מחויב לזה, ממשלת ישראל מחויבת לזה, ועם ישראל מחויב לכם. הוא מצדיע לכם ומודה לכם. חג מולד שמח. תודה לכם. תודה רבה.